Mit láthattok a dátumon, hogy egy héttel előre hoztunk az utazás miatt. Itt egyelőre csak Dani szobájából a macsek látható, és mindjárt megyünk ki, ahol a gyerekek vannak. További kellemes jó szórakozást! טוב, חברים וחברות, אני ממש שמח שיש לכם מצב רוח, אז קודם כל אנחנו מברכים את דן במזל טוב, תנו לו כפיים ככה חזק חזק, תחזקו בידיים. ואנחנו מתכוונים לשעשע אתכם בשעתיים הקרובות, כאשר לעוזר שלנו קוראים בועז, וזאת מאשר על המוזיקה, ציפי, ולי קוראים מוטי, ואנחנו נשתעשע ונשעשע אתכם בשעתיים הקרובות, וכמו ששמעתי לכם אתם כיתה על הכיף כיף רעשו, שיהיה לך גם הכיס תופח, וכדי שיתממשו הברכות, הגיע הזמן קצת להשתתות, לחגוג עם החברים, שיהיה עד 120. תנו לו כפיים. כן, אבל אתם יודעים הרי לאיזה דן אנחנו מתכוונים. לא. רק שנייה אחת, תקחי בדלת, שלום רב, הכל בסדר, אפשר להתחיל. כל הכבוד, תתפסו את מקומותיכם. למה שלום רב? הכל בסדר? טוב, אמנם אתם רק בכיתה ד', אבל יש לנו קטע שמתאים בוא נגיד מד' ומעלה. עונה להם על כל שאלה או משאלה, והרי השיחה בין ההד לעלם. שלום רב לך, הד יקר, מזמן רציתי לדבר איתך, אתה ודאי יודע על מה? על מה? על מה? על מה? צדקת הד, פגשתי בחורה נאה. אך עדיין לא אדע מה שאיפתה. אתה. צומו בסיגוף. גוף. ברגע שתתפסו את זה תוכלו להצטרף. האומנם? אך לשם מה היא מצטבעת? טבעת. ומה היא שומרת בסוד בלתי רגיל? גיל. ומה היא תאמר לי יום אחרי שנתחתן? תן. לא. ומה תאמר כשתראה תכשיטים עם כסף בזהב? ומה תאמר לי אם אדרוש שתתלבש בפשטות? מכות. ומה יהיה גורלי? את תוכל לומר? מה? האם בכלל כדאי להינשא? נסה. הבאה הזאת של דן לא תצליח. מה יהיה גורלנו מחר, אה? חרא. תודה רבה, אנחנו נשמח מאוד למחיאות כפיים אם יש. לפני שאנחנו מתחילים בבינגו, ואני אסביר בדיוק מה אנחנו עושים בבינגו, להכיר דברים כאלה. תחשבי בינתיים. איך קוראים לך? לירון. מה שלומך לירון? מה את רוצה לעשות כשתהיי גדולה? קטנה. עכשיו אני רוצה שתספרי מ-1 עד 10, אבל איפה שיש שין, את אומרת קוף, כלומר במקום 2, קטיים וכך הלאה. קדימה. 1, קטיים, קלוק, 4, חמק. נהדר, ממש כל הכבוד. תגידי בבקשה, קושי, איך קוראים לך? יובל. קושי כשהוא נולד, מה צבע העור שלו? שחור. ומה צבע השיניים שלו? אין לו שיניים. רגע, אני מבקש רק זה שאני שואל. אתה מכיר את הבדיחה? הבנתי. כמה ימים יש? באיזה חודש יש 28 ימים? מה אני יודע? לא, תגיד, נו. זה שאבא שלי נולד. איזה הוא? איזה? איזה דן? שבוע. חודש? לא נכון, בכל חודש 28 ימים. אתה מכיר חודש שאין בו 28 ימים? יש בו פחות. לא שאלתי באיזה חודש יש רק 28 ימים. באמת? נכון? טוב, אנחנו עושים הבנים עוד דבר אחד קטן, תשימו לב, תעמדו בבקשה. זה יכלול, אין בעיה, עוד אחד. שנייה, אני כבר מסביר. ואז כל מספר שאתם שומעים אתם מנקבים. אנחנו נעשה מספר משחקים, כאשר כל מספר שאתם שומעים, תקשיבו אליי, אל תקשיבו אחד לשני, כאשר כל מספר שאתם שומעים אתם מנקבים, רק אני מבקש דיקרו את המספר כך שנוכל לזהות אותו, כי אצל ציפי יש לוח בקרה, כל כדור עובר אליה ואז היא תוכל לוודא מי לא טעה. אנחנו נעשה... אבל מי שמצליח ראשון לעשות 4 פינות צועק בינגו, בא לכאן מקבל פרס. כן, 1, 2, 3, 4. 4 הקצוות בלבד. בסדר? אני שוב אומר, ילדים, כדי שלא תטעו, אתם מסמנים כל מספר גם אם הוא לא ב4 פינות, כי לאחר 4 פינות נשחק גם על שורה, טור, אלכסון וכך הלאה. יש?
אני מקווה שהכל ברור. ציפי, מה? הפרס הראשון, ציפי? יש לנו כאן כדור ירוק ומספרו. אנחנו נלך בחרוזים מדי פעם. המספר הראשון, רבותיי, אם אני עושה פיסוק ברגליים, אני מקבל את המספר 52. סמנו בבקשה 52. לא על השפתיים שלי, מה שנקרא read my lips, ותראו בלעד, אם אני אומר את זה בלחץ בשפת האימית, תגידו מה המספר. 68, נכון. סמנו בבקשה 68. שתי פינות. שתי פינות, אנחנו שוכרים על רבותיי. כדור עם שתי ספרות, זה עוד שתי כיסאות הפוכים. מה המספר? 44. נא לסמן בבקשה 44. והנה יש לנו כאן עוד משהו עם 0 בסוף, דומה מאוד למספר הקודם. 40. 40, נכון. סמנו בבקשה 40. אני אפילו פינה. תעשו כפיים, לבן. כפיים, מזל טוב. שים לב, דן, אני שואל אותך, תשארו לשבת בבקשה, תשארו לשבת. שעה, לא, חבר חזק, תנו לו כפיים, לדן, כפיים, חזק. טוב, יש לי כבר כמה מועמדים וכמה מועמדות, אבל אני אתן את הקלטת לאחר טוויסט שכולם יודעים לעשות עם הישבן והרגליים והידיים. הולך, עיקון, ואחרי זה נותן קלטת.